אנחנו עומדים בזין מרחשבין, שבארץ ישראל מבקשים לגשם עם גשמי ברכה. הברכה העיקרי זה הגאולה האמיתית והשלמה. למה מבקשים גשם בזין מרחשבין? אגב, בחוץ לארץ כאן יש גשם גם כן, זין מרחשבין. אז מחכים עד שהיהודי האחרון יבוא לנהר פרוס, המקום הכי רחוק, שהוא יגיע תחס גפני ותחס תינוסי. מה הייחודיות של ארץ ישראל? אנחנו יודעים שקודם שבאו לארץ ישראל, אגב אורך ארץ ישראל לא התחיל ב-1970 או 64, משהו כזה. זה התחיל מזמן הראשון שישוע הכניס את היהודים לארץ ישראל. אמרו ליהודים, ואתם הדבקים השם אלוקיכם חיים כולכם היום. מוכנים ומוזמנים להיכנס לארץ ישראל. שאם מישהו נמצא אפילו תחס תינוסי, תחס גפני, תחס תינוסי, הוא צריך לעבוד ממישהו אחר, תאנים או לעבוד קמח או משהו כזה. אבל במדבר הכל היה טעם תאנים, טעם מזויניס, טעם פיצה, טעם איזה טעם שרוצה, הכל ביחד. אתה יכול לשבת לאכול מה שאתה רוצה. הבגדים מגועצים, הבגדים גודלו עמך. אז למה צריכים ללכת לארץ ישראל? שישון מתיז השדך, שישון מתיז מקמך. למה זה? בגלל נשאבה הקודש ברוך הוא לי יש לו דירה בתחתינים. על התאווה לא שואלים שום קושיות. זה תאווה. מה העניין של תאווה? זה למעלה מרוצין. רוצים זה המצוות, עדות, משפטים. יכולים לשאול עליהם. על התאווה לא יכולים לשאול. חוקה, אין לך רשות להעיר אחריה. שכחה, אפילו ששכחה זה אפילו בלי רצון. זה בא מאליו. לא צריך לכוון, זה רק שכחה. או פי או לקט, זה גם כן למעלה מרוצין. אבל תאווה זה למעלה מרוצין, הוא רוצה דירה בתחתונים. שהם נמצאים בבית המקדש, נושים, אנושים, ילודים, בואו לבית המקדש. ועלות האחר מלהביא את המעשרות, כל דבר שצריכים, זה בסוכס, זה היום טוב האחרון של שלוש הגולים.
אז נמצאים שם בדרגה הכי גבוה. אנחנו בעם כיפור, אנחנו היינו בדרגה גבוה. לא, אנחנו לא היו צריכים לשום דבר. הכל היה מוכן. התפילות נעילה. כל נדרי, הכל היה ממש מוכן. לא צריכים לאכול. לא צריכים לגע את זה בגדים, הכל מוכן. אבל עיקר שזה ידיר בתחתינם. ומחכים עד שהיהודי האחרון בא לנהר פרוס. זה דירו בתחתינים. ומחכים, זה שגר בירושלים לא יכול להיות בשמחה עד היהודי האחרון ישב תחת עינתו ותחת גפנו. איך אני יכול להיות בשמחה אם הוא תורח? אז מחכים עד שיהודי האחרון, נהר פרוס, עד שהוא יעשה דירה בתחתונים שמה. ואחרי זה, זה יעזור שאני גם כן אעשה דירה בתחתונים בישראל. אז היה סיפור, אני לא יודע מתי זה היה, אישה, שהיה יום הזיכרון של האבא, הם הלכו דרך שכונה של ערבים להגיע הביתה. אף פעם לא היה לו שום בעיה. אז עכשיו שעברו את השכונה הזאת, הם זרקו בקבוקים, הם זרקו, הם לקחו פטיש, הכל, שברו והכל. הבחורות באוטו אמרו שלא יצאו בחיים. הם פשוט רצו להוציא את כולם. אבל הם הלכו במהירות. אבל מתי? מתי יש שכונת ערבים בירושלים? כל ירושלים זה מקום קדוש. לא ניתנה לחלוקה. אז מי נותן להם לחיות שם? ירושלים אין ישלם עד שיש כל הירושלים תחת יהודים, שיהודים גרים שם, בכל ירושלים, עד היהודי האחרון בא בסוף הארץ, רחוק, זה הדין בתחתינו ממש, מחכים. צריכים להתיישב בכל המקומות בארץ ישראל. מה המקום לערבים שם? בירושלים. זה לא משנה מי זה ירושלים, צפון ירושלים, דרום ירושלים. זה שייך ליהודים. בכל ארץ ישראל שייך ליהודים. מחכים עד שהיהודי האחרון בא לנהר פרוס. לא אמרו שבמקום הרחוק לא שייך ליהודים. שומו שמיים.
אז על ידי עבודתנו להתיישב בכל מקום בארץ ישראל, ויודעים שלא יכולים לעשות יבל עד שכל יושבי עליה, אז בעזרת השם נתיישב בכל ארץ ישראל ונעשה דירה בתחתונים בכל מקום בעולם, ונלך לקבל פני משיח צדקנו, אז המלך ביופי תחזנו, משיח יהיה ראש הממשלה של ארץ ישראל, וכל העולם כולו יהיה והיה השם למלך הכל הארץ, ויימה הוא יהיה השם אחד ושמי אחד, יהיה הגולה האמיתית והשלמה תקף מיד במשנה. יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד, יחי עדיננו מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד.